שלום, אני איריס, והיום אנחנו נתחיל ללמוד את פרק האנרגיה במסגרת שיעורי הכימיה שלנו. ואני רוצה שבתור התחלה תסתכלו על הסרטון הזה ותרשמו לעצמכם תצפיות רבות ככל האפשר, כמה שיותר תצפיות מסובך. על הסרטון. אוקיי, אז מה שראינו זה בעצם זיקוק בוער, ובטח עלו לכם המון המון שאלות כשהסתכלתם על הזיקוק הזה. למשל, למה צריך להדליק גפרור כדי שהזיקוק ידלק? או האם נפלטת או מושקעת אנרגיה כשהזיקוק בוער? האם הזיקוק נדלק מיד כשאנחנו מדליקים את הגפרור? ואם לא, אז למה? למה לא צריך להמשיך להעביר את הזיקוק עם הגפרור כל הזמן והוא ממשיך לבור לבד? האם הוא בוער מהר או לאט? כל השאלות האלה הן שאלות שאנחנו נענה עליהן במסגרת הלימוד של הפרק הזה של אנרגיה. ובתור התחלה אנחנו נלמד על מושגי היסוד שמשתמשים בהם באנרגיה. נלמד מהי אנרגיה, אנרגיה פנימית, ומה הקשר בין אנרגיה וטמפרטורה. את כל זה נעשה בשיעור של היום. אז מהי אנרגיה? מה זה המושג הזה? אתם בטח שמעתם אותו כבר קודם. והאנרגיה מוגדרת כיכולת לבצע עבודה או כיכולת לספק חום. ואם אני אשאל אתכם מה המשקל שלכם, אתם תדעו לתת לי מספר. ותדעו באיזה יחידות להשתמש. אם אני אשאל אתכם מה הגובה, אותו דבר. אבל אם אני אשאל אתכם מה האנרגיה שלכם, אתם לא יודעים לקבוע אנרגיה של חומר או של גוף. והאנרגיה זה בעצם מדד שמאפיין תכונה של המערכת, אבל אי אפשר למדוד אותו בצורה ישירה. אז מקובל להבחין בין שני סוגי אנרגיה, אנרגיה קינטית ואנרגיה פוטנציאלית. האנרגיה הקינטית היא אנרגיה שנובעת מתנועה של חלקיקים, ובפיזיקה, כשמדברים על גופים גדולים, אז מדברים על אנרגיית התנועה של הגופים, וזה תלוי במסה ובמהירות שלהם. האנרגיה הפוטנציאלית היא האנרגיה שאצורה בחומר. מה זה אומר? אם אני מדברת על גוף גדול, אני מדברת על אנרגיית גובה או אנרגיה של קפיץ מתוח. ואתם רואים את הרוכב הנחמד הזה שרוכב על אופניים, הוא משקיע אנרגיה של תנועה ועולה לראש ההר. כשהוא נמצא בראש ההר יש לו אנרגיה פוטנציאלית, וכדי לרדת בעצם האנרגיה הפוטנציאלית הופכת בחזרה לאנרגיה קינטית. אותו דבר, כאשר אנחנו מותחים קפיץ, הקפיץ יש בו אנרגיה פוטנציאלית מסוימת, וכשמשחררים האנרגיה הזו הופכת לאנרגיית תנועה. כשאנחנו מדברים על מדגם של חלקיקים, כשמסתכלים בכימיה על האנרגיה, אז נדבר על אנרגיה קינטית של מדגם חלקיקים. ונסתכל גם על האנרגיה הקינטית הכוללת של המדגם וגם על האנרגיה הקינטית הממוצעת. אנרגיה קינטית כוללת היא סך כל האנרגיה הקינטית של החלקיקים במדגם. היא תלויה במספר החלקיקים והיא תלויה באנרגיה הקינטית של כל אחד מהחלקיקים. אם אני אסתכל על האנרגיה הקינטית של מולקולה בודדת, היא תלויה במסה של המולקולה ובמהירות שלה. האנרגיה הקינטית הממוצעת נקבעת מכיוון שלחלקיקים במדגם יש מהירויות שונות. כל חלקיק נע במהירות טיפה אחרת, ולכן אנחנו נתייחס לאנרגיה הקינטית הממוצעת
של החלקיקים במדגם, והאנרגיה הקינטית הממוצעת הזו באה לידי ביטוי בטמפרטורה של מדגם החלקיקים. האנרגיה הקינטית הכוללת מושפעת מצד אחד מהמהירות של החלקיקים בחומר, אם הם נעים מהר או לאט, ומכמות החלקיקים בחומר, המסה או הנפח של החומר, ואנחנו מסתכלים על אנרגיה קינטית כוללת, אז אנחנו בעצם מחברים את האנרגיות הקינטיות של כל אחד מהחלקיקים במדגם. אם נסתכל ברמה המיקרוסקופית, לדוגמה במצב הגזי, המולקולות כל הזמן זזות. הן זזות באופן אקראי, וכשהן מתנגשות אחת בשנייה, הן מעבירות אנרגיה ביניהן. מאחר ולא כולם נעים, לא כל החלקיקים נעים באותה מהירות, אז אנחנו נתייחס לאנרגיה הקינטית הממוצעת של החלקיקים. למולקולות יש אופני תנועה שונים. למשל, כשאני מדברת על מולקולת מים, אני יכולה לדבר על תנועות של תנודה, שזה הרטט שהאטומים עושים מסביב לקשר, לקשר הקובלנטי, ואתם רואים שלמשל למולקולת מים יש כמה אופני תנודה. כאשר האטומים זזים בכיוונים שונים יחסית לקשרים. התנודה הזו קיימת גם בשריג מוצק, גם בנוזל וגם בגז. יש עוד אופן תנועה אחד שהוא סיבוב, זה בעצם המולקולה מסתובבת סביב עצמה. זה קורה בנוזל ובגז, זה לא קורה במוצק, מכיוון ששם מולקולות מקובעות במקום. ויש עוד תנועה שהיא תנועה של מעתק, כאשר התנועה הזו זה בעצם המולקולה זזה כולה ממקום למקום. זה קורה בעיקר בגז, ובנוזל זה קורה קצת במידה מוגבלת, כי המולקולות הן צפופות והן מתנגשות ישר במולקולות אחרות כשהן מתחילות לזוז. אז אם נדבר על האנרגיה הקינטית הממוצעת, אז מאחר, כמו שאמרנו, לחלקיקים במדגם של החומר יש מהירויות שונות, והאנרגיה הקינטית שלהם היא שונה, והאנרגיה הקינטית הממוצעת של המדגם היא מאוד חשובה לנו. זה בעצם הממוצע של האנרגיה הקינטית של כל החלקיקים במדגם, והטמפרטורה היא המדד המקרוסקופי לאנרגיה הקינטית הממוצעת של מדגם החלקיקים. מה זה אומר? זה אומר שאני יכולה לדעת איזשהו מידע על האנרגיה הקינטית הממוצעת של החומר אם אני מודדת את הטמפרטורה. זה לא אומר שהטמפרטורה גורמת לאנרגיה הקינטית הממוצעת או להפך, אלא הטמפרטורה היא מדד לאנרגיה הקינטית הממוצעת של המדגם. ככל שהאנרגיה הקינטית הממוצעת של החלקיקים יותר גדולה, אז זה אומר שכשאני מכניסה מד טמפרטורה לתוך המדגם, אז בעצם יהיו לי יותר התנגשויות, והטמפרטורה שמד הטמפרטורה ירד תהיה יותר גבוהה. והטמפרטורה היא גודל שלא תלוי בכמות החומר. אני יכולה לקחת כמות קטנה של מים ולמדוד את הטמפרטורה, וכמות גדולה של מים, ותהיה אותה טמפרטורה. והטמפרטורה לא תלויה בכמות של החומר, היא תלויה רק באנרגיה קינטית הממוצעת. אז הנה לכם שאלה למחשבה. אני מבקשת שאולי תעצרו קצת ותקראו את השאלה ותנסו לענות עליה לבד. האם לשני מול מים בטמפרטורת החדר תהיה אותה אנרגיה קינטית ממוצעת כמו לשני מול אצטון באותה טמפרטורה? ותסבירו. אז התשובה היא שכן, המדגמים מכילים חלקיקים באותה טמפרטורה, ולכן מאחר והטמפרטורה היא מדד לאנרגיה הקינטית הממוצעת, אז אנחנו יכולים לקבוע שהאנרגיה הקינטית הממוצעת במים ובאצטון היא שווה. אבל אני לא יודעת להגיד אם האנרגיה הקינטית הכוללת היא שווה, מאחר ומדובר במולקולות אחרות והן שונות אחת מהשנייה
ולכן אני לא יודעת להגיד כלום על האנרגיה הקינטית הכוללת של החומר. לגבי אנרגיה פוטנציאלית, האנרגיה הפוטנציאלית תלויה בכוחות שפועלים על הגוף או החלקיק. האנרגיה הפוטנציאלית של מדגם חלקיקים נובעת מכוחות המשיכה והדחייה בין החלקיקים שמרכיבים את המדגם, שמרכיבים את החומר. ככל, אלה הם אינטראקציות בין המולקולות, או האינטראקציות בין האטומים, או האינטראקציות בין האלקטרונים לגרעין של האטום. וככל שיש לי יותר אינטראקציות בין החלקיקים, האנרגיה הפוטנציאלית היא נמוכה יותר. ככל שבמדגם יש יותר חלקיקים, אז גם מספר האינטראקציות גדול יותר, והאנרגיה שצריך כדי להפריד בין החלקיקים היא יותר גדולה. האנרגיה הפוטנציאלית נמדדת יחסית למצב שבו אין כוחות שפועלים בין החלקיקים. במצב שאין בו כוחות, האנרגיה מוגדרת כאפס. אז עכשיו אנחנו יכולים להסתכל על זה, אם אנחנו ניקח גוף, למשל הקופסה הזו, ונדבר על האנרגיה הפוטנציאלית, כאשר אני אעלה את הקופסה למעלה, אז האנרגיה הפוטנציאלית בעצם עלתה. וכאשר אני אעזוב אותו, האנרגיה הפוטנציאלית הופכת לאנרגיה קינטית, ובעצם האנרגיה הפוטנציאלית יורדת. אוקיי, אז הנה לכם עוד שאלה. אני מבקשת שתחשבו עליה קצת. אתם יכולים לעצור טיפה את הסרטון ולהקשיב ולחשוב. האם הקביעה הבאה נכונה? ל-100 גרם אצטון ול-100 גרם מים יש את אותה כמות אנרגיה פוטנציאלית. אז מה אתם אומרים? בואו נראה. אי אפשר לקבוע. למרות שיש לי מסות דומות של חומרים, בגלל שהחומרים הם שונים, הם מכילים סוגים שונים של מולקולות, הכוחות בין המולקולות וגם הכוחות בתוך המולקולות הם שונות. הם שונים, והאנרגיה הפוטנציאלית שונה של שני החומרים. אוקיי, אז בואו נדבר על אנרגיה פנימית. איך אני יודעת מה האנרגיה הכוללת של החומר? מה האנרגיה הכוללת שיש לחומר מסוים? סך כל האנרגיה בחומר מוגדר כאנרגיה פוטנציאלית ועוד אנרגיה קינטית כוללת, וזה מסומן כ-E שווה ל-EK ועוד EP. אז בואו נסתכל ונדבר על התלות בכמות. מתי האנרגיה הפנימית תלויה בכמות ומתי לא? האנרגיה הפנימית מורכבת מאנרגיה פוטנציאלית, והאנרגיה הפוטנציאלית תלויה באינטראקציות בין החלקיקים, בקשרים הכימיים, בסוג החלקיקים ובכמות. לכן האנרגיה הפוטנציאלית תלויה בכמות. האנרגיה הקינטית הכוללת תלויה גם במספר החלקיקים. למשל במספר המולים או במסה, וזה בעצם ההסתכלות שלנו על המיקרו. כאשר אני מדברת על אנרגיה קינטית ממוצעת, אני מדברת על טמפרטורה שאני מודדת אותה במקרו, והיא לא תלויה במספר החלקיקים או במספר המולים או במסה. דיברנו גם על אנרגיה קינטית במצב של גז, נוזל ומוצק, ודיברנו על אופני תנועה שונים בכל אחד מהמצבים האלה. אז אנרגיה של מערכת היא פונקציה של מצב. מה זה אומר? זה אומר שבסך הכל האנרגיה בחומר, האנרגיה הפוטנציאלית והאנרגיה הקינטית, זה נקרא האנרגיה הפנימית של החומר, והאנרגיה של המערכת היא גודל שמאפיין מצב, ולכן זה לא משנה איך הגיעה המערכת למצב הזה. אם יש לי מים בטמפרטורה של 50 מעלות, זה לא משנה לי אם הם התחילו מ-0 מעלות ועלו ל-50 מעלות, או ירדו
מ-90 מעלות ל-50 מעלות. האנרגיה של המערכת מאפיינת את המצב באותו רגע. האנרגיה הפנימית של החומר תלויה בכמות החומר. אז שאלה, בואו נסתכל על השאלה הזו. אם יש לי כלי א' שיש בו 100 גרם מים ב-90 מעלות צלזיוס, ובכלי ב' יש 100 גרם מים ב-50 מעלות צלזיוס, לאיזה מדגם תהיה אנרגיה פנימית גבוהה יותר? אז בואו נסתכל. אתם בטח יודעים שהקו מעל לסימון של האנרגיה קינטית אומר אנרגיה קינטית ממוצעת. אז כשאני משווה את כלי א' וכלי ב' ומשווה את האנרגיה קינטית הממוצעת, אז אני רואה שכלי א' שיש בו מים ב-90 מעלות, האנרגיה הממוצעת, הקינטית הממוצעת שלו היא יותר גבוהה, מאחר ויש שם טמפרטורה יותר גבוהה. האנרגיה הקינטית הממוצעת תלויה רק בטמפרטורה. האנרגיה הקינטית הכוללת היא גם גבוהה יותר בכלי א', למה? מכיוון שבשני הכלים יש את אותה כמות, אותה מסה של מים, ולכן כאשר יש לי טמפרטורה גבוהה יותר ואנרגיה קינטית ממוצעת גבוהה יותר, אז אני יודעת שגם האנרגיה הקינטית הכוללת היא גבוהה יותר. מה לגבי האנרגיה הפוטנציאלית? האנרגיה הפוטנציאלית היא זהה בשני הכלים, מכיוון שבשניהם יש 100 גרם מים, ומדובר באותו חומר, באותו מצב צבירה ואותו מספר מולים. אז לגבי האנרגיה הפנימית, המדגם בכלי א' יש לו אנרגיה פנימית גבוהה יותר, וזה בגלל שהאנרגיה הפנימית היא סכום של האנרגיה הקינטית והפוטנציאלית, וכרגע ראינו שהאנרגיה הקינטית בכלי א' יותר גדולה מהאנרגיה הקינטית בכלי ב'. אוקיי, עוד שאלה אליכם. בכלי ג' יש 100 גרם מים ב-0 מעלות צלזיוס, ובכלי ד' יש 100 גרם קרח ב-0 מעלות צלזיוס. לאיזה מדגם תהיה אנרגיה פנימית גבוהה יותר? בואו נסתכל. האנרגיה הקינטית הממוצעת של שני הכלים, או של שני המדגמים בשני הכלים, היא זהה, מאחר ומדובר באותו חומר ובאותו מספר מולים. ושני המדגמים הם באותה טמפרטורה. האנרגיה הקינטית הכוללת היא גם זהה, כי בשניהם יש אותו סוג חומר, אותה טמפרטורה ואותו מספר מולים. לגבי האנרגיה הפוטנציאלית, המדגם בכלי ג' מכיל מים במצב צבירה הנוזל, ובכלי ד' מכיל מים במצב צבירה מוצק. ומאחר ולחומר במצב נוזל יש אנרגיה גבוהה יותר מאשר לאותו חומר במצב מוצק, בנוזל יש אנרגיה יותר גבוהה, אז בעצם למדגם בכלי ג' האנרגיה הפוטנציאלית יותר גבוהה. שוב, אנחנו חייבים לזכור ולבדוק שבשני הכלים יש את אותו סוג חומר ואותו מספר מולים. אם ככה, המדגם בכלי ג' יש לו אנרגיה פנימית גבוהה יותר, מאחר האנרגיה הפוטנציאלית בכלי ג' יותר גבוהה והאנרגיה הקינטית של שני המדגמים זהה. אז הנה עוד שאלה שאני רוצה שתחשבו עליה שנייה לבד. יש לי 100 גרם מים ו-100 גרם אתנול באותה טמפרטורה. לאיזה מדגם יש אנרגיה פנימית גבוהה יותר? התשובה היא שלא ניתן לקבוע. מאחר ולא מדובר באותו חומר, אנחנו לא יודעים לקבוע ולהשוות את האנרגיה הפנימית ביניהם. אם יש לי 100 גרם מים ב-10 מעלות צלזיוס ו-10 גרם מים ב-90 מעלות צלזיוס, לאיזה מדגם יש אנרגיה פנימית גבוהה יותר?
בטח ניחשתם, שלא ניתן לקבוע. מאחר ואני לא מדברת על אותם כמויות ולא על אותם טמפרטורות, קשה לי להשוות ביניהם. אוקיי, אז עכשיו יש לי שאלה בשבילכם לתרגול. אנחנו נעשה הפסקה קצרה, ואני רוצה שאתם בזמן ההפסקה תחשבו ותרשמו לעצמכם את התשובות לשאלות א' וב', ותנמקו בכל מקרה לאיזה מדגם יש אנרגיה פנימית גבוהה יותר. בשאלה א', תענו, האם למול O2 חמצן גזי או למול O2 חמצן נוזל, שניהם בטמפרטורת הרתיחה של חמצן. ובבית, האם למול O2 גזי ב-25 מעלות צלזיוס או למול O2 גזי ב-100 מעלות צלזיוס. אז תחשבו על זה בהפסקה ואנחנו ניפגש עוד מעט.
טוב, אז חזרנו. אני מקווה שחשבתם על השאלה לתרגול. ובואו נסתכל על השאלה ונסתכל על התשובה. אז לאיזה מדגם תהיה אנרגיה פנימית יותר גבוהה? למול חמצן גזי או למול חמצן נוזלי? שניהם בטמפרטורת הרתיחה. אז למול חמצן גזי תהיה אנרגיה פנימית גבוהה יותר. במעבר מנוזל לגז אני משקיעה אנרגיה, ולכן האנרגיה הפנימית עולה. האנרגיה הפוטנציאלית תהיה יותר גדולה, מכיוון שניתקתי את הקשרים הבין מולקולריים במעבר ממצב צבירה של נוזל למצב צבירה של גז. האנרגיה הקינטית הממוצעת לא משתנה, מאחר והטמפרטורה היא אותה טמפרטורה. מה לגבי מול או 2 גזי ב-25 מעלות צלזיוס, לגבי לעומת מול או 2 גזי ב-100 מעלות צלזיוס? כמובן שלמול או 2 ב-100 מעלות צלזיוס יש אנרגיה קינטית ממוצעת גבוהה יותר, ולכן אנרגיה קינטית כוללת גבוהה יותר. האנרגיה הפוטנציאלית היא דומה, אבל האנרגיה הפנימית של מול או 2 ב-100 מעלות צלזיוס היא יותר גבוהה בגלל האנרגיה הקינטית. אז האנרגיה הפנימית מושפעת ממעברי אנרגיה כמובן. כאשר אנחנו משקיעים אנרגיה בחומר או בגוף, האנרגיה הפנימית עולה. כאשר אנחנו מקבלים ונפלטת אנרגיה מהגוף, האנרגיה הפנימית יורדת. בואו נסתכל על גרף חימום של מים. אתם בטח זוכרים את זה מהלימודים שלכם הקודמים. כאשר אני משקיעה אנרגיה במים שמתחילים ממצב של מוצק בטמפרטורה נמוכה ואני מתחילה לחמם, אני בעצם רואה עלייה באנרגיה, עלייה בטמפרטורה ככל שאני משקיעה אנרגיה. אחר כך אני רואה באזור הזה, אזור BC, אני רואה שהאנרגיה אני ממשיכה להשקיע אבל הטמפרטורה לא עולה. אחר כך אני יכולה לראות שהטמפרטורה ממשיכה לעלות, ואז אם אני אמשיך למדוד את הטמפרטורה ואמשיך לחמם, אני רואה שהטמפרטורה נשארת יציבה עד שהיא מגיעה לשלב שבו היא ממשיכה לעלות. אז בואו ננסה להיזכר מהלימודים הקודמים שלכם מה זה הגרף הזה, מה זה כל האזורים בגרף. אז התחלנו ממים במצב מוצק, וכאשר הגענו לטמפרטורת ההיתוך, שזה ב-273 קלווין, 0 מעלות צלזיוס, הגענו בעצם לטמפרטורת ההיתוך, ושם הטמפרטורה לא משתנה. מה קורה בחלק AB ומה קורה בחלק BC? בחלק AB האנרגיה שאנחנו משקיעים הולכת לאנרגיה קינטית. החלקיקים מתחילים לנוע מהר יותר ויותר, והטמפרטורה שהיא מדד לאנרגיה הקינטית הממוצעת עולה. כאשר אני מגיעה לנקודה B, בעצם הגעתי לטמפרטורת ההיתוך. בשלב הזה האנרגיה שאני משקיעה הולכת כולה לשבירת הקשרים בין המולקולות של המים, וכאשר ובעצם מה שקורה זה שהאנרגיה הפוטנציאלית כאן עולה. זאת אומרת, האנרגיה שאני משקיעה מעלה את האנרגיה הפוטנציאלית של החומר, בעוד שהאנרגיה הקינטית נשארת אותו דבר, והקשרים בין המולקולות נשברים עד שאני מגיעה לנקודה C. בנקודה C הקשרים נשברו וכל החומר הפך ממוצק לנוזל. בשלב הזה אני ממשיכה להשקיע אנרגיה, ומה שקורה זה שהמולקולות מתחילות לנוע יותר ויותר מהר. האנרגיה הקינטית הממוצעת של החומר עולה, של המדגם עולה,
ולכן גם הטמפרטורה שהיא מדד לאנרגיה הקינטית הממוצעת עולה. הטמפרטורה ממשיכה לעלות ככל שאני משקיעה אנרגיה ומחממת עד לנקודה D. נקודה D, אתם בטח זוכרים, זו טמפרטורת הרתיחה. כאשר אני מגיעה לטמפרטורת הרתיחה, בעצם האנרגיה שאני ממשיכה להשקיע הולכת לשבירת הקשרים בין מולקולות המים, לשבירת הקשרים הבין מולקולריים, קשרי המימן וכוחות הוונדרוואלס המעטים שיש שם. ובעצם האנרגיה הפוטנציאלית של החומר עכשיו עולה. באזור DE האנרגיה הפוטנציאלית של החומר עולה, אבל האנרגיה הקינטית והאנרגיה הקינטית הממוצעת נשארת אותו דבר. ולכן הטמפרטורה לא עולה. בנקודה EF כל החומר הפך כבר לגז, ועכשיו הגז מתחמם. האנרגיה הקינטית של המולקולות הולכת וגדלה ככל שאני משקיעה אנרגיה, והגז ילך ויתחמם. מה לפי דעתכם יקרה אם נמשיך לחמם? תחשבו על זה. אוקיי, אז עכשיו נדבר על הקשר בין אנרגיה לבין טמפרטורה. נבצע ניסויים, אלה ניסויים שאתם יכולים לעשות אותם בבית אם אתם רוצים, אבל אני חושבת שאתם גם תוכלו לדמיין את הניסויים האלה, ואני אספר לכם גם מה היה. אם ניקח שלוש כוסות זהות שיש בהם נפחים זהים של מים, בכוס הראשונה מים חמים, בכוס השנייה מים בטמפרטורת החדר, ובכוס השלישית מים מאוד קרים. הנפחים הם זהים. אני אכניס את יד ימין לכוס א' ואת יד שמאל לכוס ב'. באיזה כוס המים קרים? בכוס ב' כמובן. אם אני אכניס את יד ימין לכוס ב' ואת יד שמאל לכוס ג', באיזה כוס המים קרים? בכוס ג', ועכשיו המים חמים בכוס ב'. מה המסקנה שנגיע מהניסוי הזה? חום וקור הוא לא גודל מדיד. אני לא יכולה להתייחס אליו כאל מושג מדעי. אני יכולה להשוות טמפרטורה. איך אני בודקת טמפרטורה? עם מה טמפרטורה או טרמומטר? זה לא מד חום. הוא לא מודד חום, הוא מודד טמפרטורה. ויש כל מיני מדי טמפרטורה שעובדים בכל מיני שיטות, אבל כולם נותנים לנו טמפרטורה במעלות, מעלות צלזיוס, אפשר להסתכל במעלות קלווין, וגם במעלות פארנהייט. הטמפרטורה היא המדד לאנרגיית התנועה הממוצעת של החלקיקים שמרכיבים את החומר. זה המדד. אני לא יכולה למדוד את האנרגיה הקינטית של החלקיקים בדרך אחרת. אז מה הקשר בין אנרגיה לטמפרטורה? בואו נעשה עוד ניסוי. ניקח את שלוש הכוסות משלב א' ונניח אותם בחדר למשך חצי שעה. נמדוד את הטמפרטורה במשך חצי שעה כל פרק זמן מסוים. והנה התוצאות. תשימו לב שבשלב אפס, בזמן אפס, כשהתחלתי, בכלי א' היה לי 32 מעלות צלזיוס, בכלי ב', שהוא בטמפרטורת החדר, מדדתי 23, ובכלי ג' מדדתי 8 מעלות צלזיוס. אחרי 5 דקות, אני רואה שבכלי א' הטמפרטורה ירדה קצת. בכלי ב' היא נשארה אותו דבר, ובכלי ג' היא עלתה מ-8 ל-12 מעלות. אם אני אסתכל אחרי, אמדוד אחרי 15 דקות, בכלי א' אני מודדת 25 מעלות, הטמפרטורה ירדה עוד, בכלי ב' היא נשארה אותו דבר, ובכלי ג' עלתה קצת. אחרי 30 דקות, בכל הכלים הגעתי לטמפרטורה של 23 מעלות, שהיא טמפרטורת החדר. מה המסקנה? המסקנה היא שטמפרטורת המים בכוסות, בסופו של דבר, תגיע לטמפרטורת הסביבה, תתאזן ותהיה באותה טמפרטורה. טמפרטורה של חומר אחרי זמן מסוים
תמיד תשתווה לטמפרטורת הסביבה. בואו נעשה עוד ניסוי. אם לוקחים שלוש כוסות שמכילות נפחים שונים של מים בטמפרטורת החדר, בכוס הראשונה ניקח 20 מיליליטר, בכוס השנייה 40 ובכוס השלישית 60 מיליליטר. נניח את שלוש הכוסות על פלטה חשמלית ונמדוד את הטמפרטורה בכל כוס בפרקי זמן קצובים. הנה הגרף. אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים שהקצב של החימום הוא לא אותו דבר. יש לי כוס אחת שבה הקצב הוא יותר מהיר, היא הגיעה אחרי בערך 7 דקות, הגיעה לטמפרטורה שקרובה ל-100 מעלות צלזיוס. לעומת זאת, בכוס של 40 מיליליטר, עברו 14 דקות בערך להגיע ל-100 מעלות צלזיוס. בכוס שיש בה 60 מיליליטר, הייתי צריכה לחמם אותה במשך 20 דקות כדי שהיא תגיע ל-100 מעלות צלזיוס. מה המסקנה? לנפחים שונים של מים שנמצאים בטמפרטורה זהה, יש אנרגיה פנימית שונה. כדי שהטמפרטורה הסופית תהיה זהה, צריך להשקיע אנרגיה בכמות שונה כדי להגיע לאותה אנרגיה קינטית ממוצעת. אוקיי? אז כדי להגיע לאנרגיה קינטית ממוצעת זהה בנפחים שונים של מים, יש צורך בהעברת כמויות שונות של אנרגיה. בואו נסתכל על השלב הרביעי והאחרון של הניסוי. ניקח שתי כוסות שמכילות כל אחת 50 מיליליטר מים. הכוס הראשונה, הטמפרטורה של המים היא 20 מעלות צלזיוס. הכוס השנייה, הטמפרטורה של המים היא 80 מעלות צלזיוס. נמזוג את המים מכוסות א' וב' לכוס שלישית מבודדת ונמדוד את הטמפרטורה המקסימלית אחרי שנערבב אותם קצת. מה יקרה? אתם בטח יודעים שכשמערבבים מים בטמפרטורה גבוהה עם מים בטמפרטורה נמוכה יותר, נקבל מים בטמפרטורת ביניים. אנחנו לא מחברים את שתי הטמפרטורות, אלא מגיעים לאיזשהו ערך ביניים בין הטמפרטורה של המים החמים והקרים. אנחנו משתמשים בזה כל יום במקלחת. ואם למשל במעבדה אני אקח כלי ואני אשים אותו באמבט, יש מעבר אנרגיה בין הכלי לאמבט עד שמתקבל שיווי משקל טרמי, עד ששניהם יגיעו לטמפרטורה זהה. אני רוצה שתשימו לב שלא קיים גודל שנקרא אנרגיית חום. חום או תחושה של קר וחם זה הרגשה סובייקטיבית, זה לא ערך מוחלט של אנרגיה. קר, כשקר לי זה מעיד על זה שאני מאבדת אנרגיה, שהגוף שלי מאבד אנרגיה. כשחם אנחנו בעצם מרגישים שהגוף שלנו מקבל אנרגיה. אז בואו נסכם. נסכם את כל הניסויים שעשינו ונגיע לחוק האפס של התרמודינמיקה. מהו חוק האפס של התרמודינמיקה? זהו החוק של שיווי משקל טרמי. החוק הזה אומר שכשיש שני גופים בטמפרטורות שונות והם באים במגע זה עם זה, הטמפרטורות שלהם השתנו עד שוויון. פעולת חימום היא בעצם דרך להעביר אנרגיה מגוף בעל טמפרטורה גבוהה לגוף בעל טמפרטורה יותר נמוכה. אז אם אמא שלכם אומרת לכם, תסגרו את הדלת, אוויר קר נכנס הביתה, אתם יכולים להגיד לה שבעצם הבית מאבד אנרגיה והאנרגיה יוצאת החוצה. ובעצם האנרגיה שיש בתוך הבית יוצאת לסביבה של הבית כאשר הדלת פתוחה. אז בואו נשווה בין המונחים של אנרגיה וטמפרטורה.
מה המשמעות של המילה אנרגיה? המשמעות היא כלל האנרגיה הצורה בחומר, האנרגיה הקינטית ועוד האנרגיה הפוטנציאלית. מהי הטמפרטורה? המשמעות של הטמפרטורה זה מדד לאנרגיה הקינטית הממוצעת של החלקיקים. מה התלות של שני המושגים האלה, או של שני המונחים האלה, בכמות החומר? האנרגיה של החומר או של מדגם חלקיקים תלויה בכמות החומר. הטמפרטורה לא תלויה בכמות החומר. איך ניתן למדוד אנרגיה? לא ניתן למדוד אנרגיה בצורה ישירה. ניתן למדוד רק מעברי אנרגיה, שינויי אנרגיה, ועל זה אנחנו נדבר בהמשך. את הטמפרטורה מודדים בעזרת טרמומטר או מד טמפרטורה. מהן יחידות המידה? נדבר עליהן. של אנרגיה יחידות המידה הם ג'אול או קלוריה או קילוואט שעה. וטמפרטורה מעלות לפי סולם של צלזיוס, של פארנהייט או של קלווין. אוקיי, הנה שאלה בשבילכם למחשבה. ועכשיו אתם יכולים קצת לעצור את הסרטון ולחשוב על השאלה לפני שאני עונה. חיממו שני כלים A ו-B באמצעות שריפת כמות שווה של גז בישול. גז בישול שנקרא בוטן C4H8. כלי A הכיל חצי ליטר שמן ב-25 מעלות צלזיוס, וכלי B הכיל ליטר שמן ב-25 מעלות צלזיוס. אז מהי הקביעה הנכונה? טמפרטורת השמן בכלי A עלתה פי 2 משעלתה טמפרטורת השמן בכלי B. טמפרטורת השמן בכלי B עלתה פי 2 משעלתה טמפרטורת השמן בכלי A. או טמפרטורת השמן בכלי A עלתה כפי שעלתה טמפרטורת השמן בכלי B. כי שרפו כמות שווה של אותו חומר. אז מה אתם אומרים? טמפרטורת השמן בכלי A תעלה פי 2 משעלתה טמפרטורת השמן בכלי B. זה בגלל שיש לנו בכלי A חצי מכמות השמן, חצי מנפח השמן לעומת כלי B. והנה עוד שאלה בשבילכם, תחשבו עליה לפני שאתם מסתכלים על התשובה. מהי הקביעה הנכונה לגבי שני הכלים האלה? האנרגיה הפנימית של כלי A עלתה פי 2 משעלתה האנרגיה הפנימית של כלי B. האנרגיה הפנימית של כלי B עלתה פי 2 משעלתה האנרגיה הפנימית של כלי A. האנרגיה הפנימית של כלי A עלתה כפי שעלתה האנרגיה של כלי B. אז מה אתם חושבים? האנרגיה הפנימית של כלי A עלתה באותה מידה שעלתה האנרגיה של כלי B. מאחר ואנחנו שרפנו כמות שווה של גז בישול ונתנו את אותה כמות אנרגיה לכלי A, לשמן בכלי A ולשמן בכלי B. בואו נסתכל על שני כלים אחרים. שני כלים A ו-B, כל אחד מהם מכיל ליטר שמן. מחממים אותם באמצעות גז בישול. הטמפרטורה של כלי B עלתה ב-50 מעלות, והטמפרטורה של כלי A עלתה ב-25 מעלות. מהי הקביעה הנכונה? לצורך חימום כלי A השתמשו בכמות פי 2 יותר גדולה של גז בישול מאשר לצורך חימום כלי B. לצורך חימום כלי B השתמשו בכמות פי 2 יותר גדולה של גז בישול מאשר לצורך חימום כלי A. לצורך חימום כלי A השתמשו בכמות שווה של גז בישול שהשתמשו לצורך חימום כלי B. אז מה אתם אומרים? כמובן שהתשובה היא ב', מאחר והטמפרטורה של כלי B עלתה יותר, עלתה פי 2, ולכן אנחנו מסיקים שהשתמשו בכמות פי 2 יותר גדולה של גז בישול. והנה עוד שאלה אליכם. מה הקביעה הנכונה? האנרגיה הפנימית של השמן בכלי A עלתה פי 2 משעלתה האנרגיה של כלי B.
האנרגיה הפנימית של השמן בכלי B עלתה פי 2 משעלתה האנרגיה בכלי A. האנרגיה הפנימית של השמן בכלי A עלתה באותה מידה שעלתה האנרגיה הפנימית של השמן בכלי B. מה אתם אומרים? אז אני בטוחה שצדקתם, האנרגיה הפנימית של השמן בכלי B עלתה פי 2 משעלתה האנרגיה בכלי A. והסיבה היא שבעצם ראינו שהטמפרטורה עלתה פי 2. אוקיי, אז מה למדנו היום? למדנו מהי אנרגיה. דיברנו על אנרגיה קינטית ואנרגיה פוטנציאלית. למדנו מהי אנרגיה פנימית. סך כל האנרגיה הפוטנציאלית והקינטית של מדגם החלקיקים. דיברנו מה ההבדל בין אנרגיה וטמפרטורה ומה הקשר ביניהם. הטמפרטורה היא מדד לאנרגיה הקינטית הממוצעת של מדגם חלקיקים. ועכשיו יש לי שאלה אליכם לתרגול בבית לפני השיעור הבא שלנו. תקראו את השאלה, חיממו שני כלים סגורים A ו-B באמצעות שריפה של מתנול נוזלי. כל אחד מהכלים מכיל 100 מיליליטר מים בטמפרטורת החדר. הטמפרטורה בכלי A עלתה ב-25 מעלות, והטמפרטורה בכלי B עלתה ב-35 מעלות צלזיוס. האם האנרגיה הפנימית לפני החימום בכלי A הייתה גדולה, קטנה, או שווה לזו שבכלי B? האם האנרגיה הפנימית אחרי החימום בכלי A גדולה, קטנה, או שווה לזו שבכלי B? האם השינוי באנרגיה הקינטית בכלי A גדול, קטן, או שווה מזה שבכלי B? ומה השינוי שיש לבצע כדי שהאנרגיה הפנימית בכלי A תשתווה לזו שבכלי B? ותסבירו. זהו, אנחנו סיימנו להיום, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. תתרגלו בבית, להתראות.